היי, קוראים לי ים, והערוץ שלי עוסק במוזיקה, ועם זאת חשוב לי מאוד ליצור תכנים שהם חשובים לי גם כבן אדם. אם זה קניות חכמות, כל מיני נושאים כאלה ואחרים, אם זה פוליטיקה, היו לי סרטונים גם פוליטיים יותר, ואני עושה סרטונים מגוונים, אז ככה מי שיתחבר יכול להירשם לערוץ אם הוא חדש. וחוץ מזה היום עסוק בקניות לבית ספר. השנה הזאת היא השנה האחרונה שלי בבית ספר, אני עולה לי"ב, והשנה חשבתי להשקיע קצת יותר בציוד של הבית ספר, למרות שנשאר לי גם דברים משנה שעברה, ועם זאת עדיין התחסל לי פה מלאי של שנים קודמות, אז הייתי חייבת לרוץ לקנות כדי שלא יחסר לי השנה. אז היום אני אראה לכם את הדברים שקניתי, ושני החנויות העיקריות שקניתי בהן הן מקסטוק וקרביץ. ושוב פעם, אני לא ממליצה לקנות בקרביץ דברים לבית ספר כי זה סתם יקר, אבל קניתי שם דברים מאוד ספציפיים שלרוב אין אותם בכל מקום, אז רק בגלל זה נכנסתי לשם, אבל שתדעו, לא מומלץ לקנות שם. כאילו יש להם דברים איכותיים והכל, אבל מאוד יקרים, ואני חושבת שזה לא שווה את זה, ואפשר לקנות היום עם מה שהשוק מציע, אפשר לקנות היום במחירים פי 8 יותר זולים. אז בואו נתחיל. אז קודם כל קניתי קלסר. אני לא יודעת אם האייפד שלי יתפוס את הצבע, אבל זה צבע ממש יפה, שממש אהבתי אותו. בגלל זה גם נדלקתי עליו ספציפית, בגלל הצבע. כל שנה של לימודים מתווספים אליי עוד דפים ועוד כל מיני חומרים שאני אוספת, וכל הדפים שמגיעים אליי אז אני אוספת אותם בקלסרים גדולים, ולכל שנה שהייתי בה בבית ספר אז יש קלסר, אז בדיוק היה חסר לי אחד אז קניתי. וחשוב לי לציין שכל המחירים יהיו למטה בתיבת התיאור, ואני לא שוכחת, הכל אחד אחד, אני רושמת לכם את כל המחירים והכל. הדבר השני שקניתי, אני לא יודעת איך קוראים לזה כל כך, בקבלה שראיתי קוראים לזה תיק מהנדס, אני לא יודעת אם תצליחו להבין מה זה. זה נראה ככה ויש מקום לדפדפת. זו הרשימה של כל הדברים שקניתי, שסידרתי את זה לתיבת תיאור. אז זה ממש נוח, וחיפשתי כזה מלא זמן, והנה מצאתי, וזה ממש שימושי, והתחלתי כבר להשתמש עם זה. אחר כך קניתי מחברות, אם אני לא טועה. עכשיו, אצלם במקסטוק, זה המחברת. מה שאהבתי במחברות האלה שלא רשום עליהם שום דבר, ככה שאני יכולה לעצב את זה ושום דבר לא יפריע לי. כאילו אין את כל בדרך כלל במחברות יש כל מיני דברים כאלה, השם של החברה והברקוד וזה, ואני לא אוהבת את זה, זה מאוד מציק לי בעין, אז ממש התלהבתי מזה. קניתי 9 מחברות, שזה בעצם 3 חבילות של מחברות. נראה לי שזה הספיק, כי יש לי גם עוד איזה כמה בודדות משנים קודמות, אז זה מה שקניתי פה. אני הולכת לפי הרשימה, ככה שאני אסתכל כל שנייה. כעיקרון קניתי 2 פנקסי רשימות של things to do, לא יודעת אם תראו את זה. רשום גם מחירים על הכל, כאילו עוד לא פתחתי את זה בשביל הסרטון. אז קודם כל העיצוב שלהם ממש יפה, אני לא יודעת אם תוכלו לראות את זה, אבל העיצוב ממש יפה. יש בזה מגנט, זה בא עם עט, כאילו לא שמתי לב למגנט, אבל לא משנה. זה בא ככה, ואחרי זה קניתי חבילות של מעטפות, 2 חבילות. אני מהאנשים העתיקים האלה שעוד רושמים מכתבים, אז כל פעם שאני רושמת מכתב וזה, אני חייבת מעטפה. ותמיד אין לי, אז תמיד אני מאלתרת. כאילו, אתם יודעים, מכירים את זה שכאילו עושים דף,
ואז מחוררים בצדדים, ואז עושים מזה מעטפה. אז זה מה שאני עושה בדרך כלל, אז כדי שאני לא אצטרך לעשות את זה, קניתי את זה, את המעטפות, מעטפות רגילות, ארוכות, לא משהו מיוחד. אחר כך קניתי מדבקות שם. הפעם לא קניתי מדבקות שהן עם שם התלמיד, מורה מקצוע, פשוט קניתי אותן ריקות ואני אמלא את זה איך שאני ארצה, בהתאם למה שאני אצטרך. ויש פה 10 יחידות, ככה שזה יספיק לי לעוד הרבה זמן ואני אוכל עוד לתת את זה לאחים שלי אם הם יצטרכו בעתיד. אחרי זה קניתי 2 חבילות של דבק סלוטייפ. את האמת שאני משתמשת מלא בדבק סלוטייפ, אני עוטפת איתם, אני הורסת מתנות לכל מיני אנשים שצריך ימי הולדת וזה, אז זה נגמר לי די מהר וגם זה עוזר לי באיפור, ומי שמטפלת אז היא יודעת למה אני מתכוונת, אז זה מאוד שימושי לי. אז קניתי 2 חבילות. אחר כך קניתי מספריים כאלה רגילות, כחול אדום. האמת לא אהבתי שזה כחול אדום, אבל זה מה שהיה, אז לא משנה. never mind. סרגל מתכת, סרגל רגיל, פשוט שלי התעקם משום מה, אני לא יודעת איך זה קרה, מתי זה קרה, למה זה קרה, אבל לא משנה, לא מדברים על זה. אחרי זה קניתי את הקופסה הזאת. עכשיו, זה נראה כאילו, what the fuck, מה זה ים, כאילו מה נסגר איתך, מה את עושה? כעיקרון, יש בזה מחדד, מספריים, שטחן, מחורר ודבק סלוטייפ, וזה בא עם רזרבות, כאילו יש לי פה עוד דבק סלוטייפ ועוד סיכות, ככה שזה ממש טוב בשבילי במיוחד, כי אז אני יכולה לשים את זה בקלמר, כאילו לזרוק כאלה בקלמר, וזה ממש שימושי. אז זה מה שקניתי. אחרי זה קניתי 2 מרקרים, אחד בזהב ואחד בכסף. אני מקווה שתוכלו לראות. ואת האמת שקודם כל הייתי צריכה את זה למשקפיים. אני אגיד לכם מה, היו לי פה משקפיים, סבבה, שנהיה כאילו, הם היו המסביב, המסגרת הייתה זהובה, ואחרי כמה זמן, לא יודעת למה, כאילו, פתאום זה נהיה כחול כזה, אז צבעתי את זה עם זה, וזה ממש עזר, כאילו עכשיו אני יכולה ללבוש את המשקפיים, וכאילו לא יישאר לי פה סימנים, כי זה היה משאיר לי סימנים. אז צבעתי את זה כדי שזה לא, כאילו, יפריע לי, ודרך אגב, אפשר להשתמש בזה לברכות וכל מיני כאלה, אז זה שימושי לי, כי אני גם כותבת מלא ברכות וכל מיני דברים כאלה, גם כן לא מדברים על זה. ושני עיפרון רגילים, לא משהו מיוחד, פיילוט 05, כחולים, ממש רגילים, לא משהו מיוחד. תמיד זה נאבד, נשבר, נהרס, אז עדיף שיהיה כמה רזרבות. והקלמר. את האמת, בקבלה ראיתי שהיה רשום שזה של בנים, אבל לא משנה, לא מדברים על זה, לא שמתי לב לזה אפילו. פשוט רציתי קלמר השנה כאילו פחות מקושקש, כי שנה שעברה היה לי קלמר ממש מקושקש, ולא יודעת, פחות אני אוהבת את זה השנה, לא בא לי על זה. את האמת, קלמרים אני מחליפה כל הזמן, ותיק נגיד פחות. עם התיק שלי אני כבר כמה זמן איתו, איזה שנה, שנתיים בערך, כי כל פעם אתם יודעים, נקרא, נהרס וכל מיני דברים כאלה, אז אני כבר קבוע איתו, וקלמרים מנגד אני קונה כל שנה חדש משום מה, אין לי מושג למה, וסתם שתראו את התחולה, יש בו 3 תאים, ושמתי בו כבר דברים, אתם יכולים לראות, שמתי דברים, זה של Explore, עם הלטה, סליחה על המבטא, עם הלטה, שדרך אגב זה חברה ממש טובה, מאוד מומלץ. מה עוד? יומן, קניתי יומן. את האמת אני אגיד לכם מה, אני לא יודעת אם אני כזאת מרוצה מהעיצוב, כן? אבל זה הכי נורמלי שאני כאילו יוכל להשיג. את האמת רציתי יומן שחור כזה, יותר בגוונים של שחור או אפור או משהו כזה. לא היה שבועי, היה רק יומי כזה, ואני לא אוהבת כי זה פחות מסתדר לי. כאילו היומן השבועי ממש מסדר לי את כל השבוע, ואני אוהבת את זה יותר מאשר את היומי. וזהו, אז קניתי אותו. ודרך אגב, הוא היה אחד מהקניות היותר יקרות. הקלמר והיומן עלו בערך 35 שקל,
אז זה היותר יקר מבין כל הקניות. ואחרי זה קניתי מחברת שהיא מעוצבת. לא יודעת אם תראו את זה. רשום עליה Make it happen. Make it happen. לא יודעת למה הוספתי בי, אבל לא משנה. זה ממש אהבתי את הצבע ואת מה שכתוב עליה. ואני משתמשת במלא מחברות כאלה, כאילו הן ממש טובות לי. אני משתמשת בהן ליוטיוב, יש לי מחברת של שירים שאני כתבתי, אז יש לי מחברת אחת כזאת גם לשירים, שהיא קשיחה, אני אוהבת את הקשיחות. וזה ממש עוזר לי, זה מסדר לי הכל יפה, וזה מאוד מומלץ למי שמבולגן וזה ורוצה קצת סדר. לא כמוני, אני לא מבולגנת, אל תחשבו, אבל אין מה לעשות, חייב סדר קצת בראש. ועוד מחברת מעוצבת קניתי, של ספירלה. אל תשאלו אותי למה אחת קשיחה ואחת ספירלה, זה מה שהיה, כאילו זה העיצובים שראיתי וזה. ואת האמת שאני חושבת שזה ממש טוב בגלל שיש לו את אני לא יודעת אם אתם יכולים לראות את הפלסטיק הזה, מצופף בפלסטיק, סבבה? זה כאילו לא מלכלך את המחברת, וזה עם ספירלה, ככה שאת יכולה לתלוש דפים ואין בעיה עם זה, לתלוש דפים ולא להרוס את המחברת. אז זה ממש טוב. כעיקרון קניתי עוד 2 חבילות של מדבקות, בואו נראה אם תראו את זה, של לב. אני אגלה לכם סוד, כעיקרון משנה שעברה התחלתי לעצב את המחברות שלי בעצמי, אז אני מחפשת כל מיני דברים יפים למחברת ומה אני יכולה לשים וזה. אז סתם ראיתי את זה בסטנד ואמרתי, טוב, אני חייבת לקחת את זה, כי זה מוסיף צבע, וזה יפה, וזה כאילו... לב, זה כזה, אתם יודעים, כולם משתמשים במדבקות לב וזה. אז אמרתי, אני אקח את זה ואני אשלב את זה עם העיצוב של אחת מהמחברות שאני אעשה. כעיקרון, שנה שעברה הצבתי את כל המחברות אני לבד, אבל החומרים שהשתמשתי בהם לא היו משהו, זה פיקשש לי את האורח חיים של המחברות, אבל לא נורא, השנה למדתי. ואני צריכה לעצב עכשיו 9 מחברות בערך אם לא יותר, אז תאכלו לי בהצלחה. ובוא נמשיך. קניתי עוד מדבקות, לא יודעת אם תראו את זה, כתוב עליהם כל מיני דברים, רשום thank you for you, special day, hello, make it happen, dream in life, וזה מה שרשום. על הדרך אתם יכולים לראות גם את המחירים, למרות שאני ארשום עוד פעם הכל למטה בתיבת תיאור. עוד פעם, אני מעצבת כל מיני דברים, אני עושה דברים יצירתיים בבית, אז אני צריכה שיהיה לי את הדברים האלה, מה אני אעשה. בואו נעבור לעטים. עוד לא אמרתי את זה. טוב, עד עכשיו זה היה מקסטוק. אחרי זה אני אעבור לקרביץ. ואלו 3 העטים שאני קניתי במקסטוק של סטבילו. אני מניחה שאתם מכירים אם אתם תלמידים הרבה שנים. מומלץ, מומלץ, מומלץ. זה העטים הכי טובים. לכתוב בהם כל דבר. אני כותבת, כל הברכות שאני כותבת זה רק עם אלה. את העט פיילוט הרגיל אני לא סובלת, הוא נשבר. הוא פתאום מתעקם לאחרון וזה מעצבן אותי. אז אני רק עם אלה משתמשת. וכעיקרון יש לי את החבילה הרגילה, לא בלי זוהרים ושטויות. אז יש לי את החבילה הרגילה והוספתי פשוט עוד 3 גוונים שלא היו לי. אז זה מה שהיה. ועכשיו נעבור קרביץ. טוב, זה בהמלצת המורה שלי ללשון. קניתי את זה אך ורק בגלל שיש לי בגרויות ואין מה לעשות, בבגרויות כותבים הרבה ולפעמים יש צורך בלמחוק. עכשיו בבגרות, אני אחדש לכם, מי שעוד לא עבר בגרות, צריך לכתוב בעטים או שחורים או כחולים. אז זה מה שקניתי, עטים מחיקים, שחור וכחול, וככה אני אוכל למחוק, וגם בבגרות אני אוכל למחוק, שזה ממש טוב כי יוצא לי הרבה פעמים לטעות עם עטים, בגלל זה אני יותר חובבת עפרונות, אבל אין מה לעשות בבגרות, אתה חייב לבוא עם עט. אז מה נעשה? לא ידעתי שיש במקסטוק סטבילו, ופה הנקודה. כעיקרון בקבלה שבדקתי, אז בקרביץ זה עלה הרבה יותר, זה עלה בערך 7 שקל,
ובמקסטוק זה עלה 2.5 שקל ליחידה, שזה אומר 2.5 לעת אחד. אז יש הבדל במחיר. זה יותר יקר בקרביץ, ובגלל זה אני לא ממליצה על החנות הזאת, כי היא סתם יותר יקרה, בזמן שאתה יכול ללכת למקסטוק ואתה קונה את זה בהרבה פחות, ואתה קונה אפילו עוד עטים, כאילו מספר יותר גדול של עטים במחיר נמוך יותר. אז אלה 2 שחורים, גם כן לבגרות, גם אני כותבת איתם מלא בברכות, ביומנים שלי למיניהם, במחברות שלי. אני משתמשת מלא בעטים שחורים, אז זה העטים האהובים עליי של סטבילו, אז קניתי עוד 2 שחורים, וקניתי עוד טוש כמו ארטליין, איפה אני? דמוי ארטליין כזה, שהוא לא נמחק, ואם אתם יכולים לשים לב, החוט שלו יחסית דק, זה טוש יחסית דק, ככה שאפשר לרשום את זה במחברות וזה לא יימחק. אז זה סתם ראיתי את זה שם ואמרתי בוא ניקח את זה, כי זה טוב שיש טוש אחד שהוא לא מחיק, כי בדרך כלל שאני כותבת על המחברות, אז אם אני מעבירה את האצבע אחרי זה על המדבקה, אחרי שרשמתי בעט, אז זה נמחק, או נהרס או מתפקשש, אז זה ממש טוב. לאיך קוראים לזה? למדבקות שהן. אז זהו, זו הייתה כל הקנייה שלי. כעיקרון אני מתלבטת אם לקנות תיק או לא. רציתי תיק יפה ולא רק תיק נוח השנה, ואני עוד מתלבטת, ואני משתפת אתכם בזה גם שרציתי לקנות משקפיים. מי שלא יודע, אני שמה משקפיים, מספר מאוד קטן, אבל לקריאה זה ממש משפיע. כעיקרון רציתי ללכת לקופת חולים, ודרך קופת חולים אתה יכול לקנות כאילו משקפי ראייה ביותר זול. אז סתם ממליצה לכם לבדוק את זה, כי זה יכול לחסוך במלא עלויות. כי כשאני קניתי לפני הרבה זמן משקפיים, קניתי 2 זוגות, ובסוף זה עלה לי בערך 1,000 שקל, בלי השתתפות של קופת חולים. אז תבדקו את זה למי ששם משקפיים. וזהו, זה היה כל הסרטון, מקווה שנהנתם. וכרגיל, אם אתם רוצים להירשם לערוץ, אתם מוזמנים. ואני פה כל הזמן, אתם יכולים לבוא לבקר, להציץ ככה בסרטונים. ותודה לכם על שהקשבתם וצפיתם עד כאן. תודה רבה.